רגע, שנייה, שנייה, אני... רגע, אני רוצה להגיד לכם משהו, רגע. אתם יודעים, לאורך השנים, כאילו, רציתי כאילו לשיר לכם וזה, אבל עם השנים במקצוע הזה, הכל טוב, מה, אתם רבים? רגע, אני מדבר. עם השנים במקצוע הזה, אתה למד שאתה... עם הזרימה אתה מגיע למקומות שלא חשבת שתגיע אליהם. ולפני שש שנים התמזל מזלי וביקשו ממני להשתתף בסדרת טלוויזיה בשם אורי ואלה, בתור שף צוקי, ועם הבמה יובל שפרמן ודינה סנדרסון, שבמקרה הם יושבים פה היום. ואני זוכר שהיום אחד של חזרות והגיע בחור חסון חתיך, שהכרתי אותו מהמקצוע, כי הוא זמר גם, והוא בא בדיוק מחדר הלידה, כי נולדה הילדה שלו הקטנה, רני, והיה בינינו איזה כאילו דיסטנס כזה, אבל תוך כדי הצילומים אני והוא מאוד התחברנו, ומהחיבור הזה נוצר טיול אחרי צבא. ואנחנו... נוסעים הרבה בעולם, ובעיקר באמת אנחנו אוהבים להיות ביחד, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אחד את השני. אם הייתי אוהב גברים, הייתי מציע לו. ברור, כאילו. פעם ראשונה, אגב, שאנחנו עושים שיתוף פעולה מוזיקלי זה עכשיו, קבלו באהבה היסטרית את גל תורן! הדרך עוברת סמוך אליי לאור של ירח חיוור מדי רוחות אוקטובר כך מה עוד תביאו איתכם לבד ממוות מה על הדרך קרבים אליי עיניים של קרח חוקרות לידי אני מוצא מסתור בדרך הפחד שלי ברגע נמחקת תקופה שלמה היד נאבקת הגוף קפה Yeah.
משפט.